שלום, שמי תמי רונן, אני פרופסור באוניברסיטת תל אביב והמדענית הראשית של בזלייף, באה מרקע של עבודה סוציאלית וחינוך. שלום, אני דוקטור יאיר לנגור, מנכ"ל בזלייף. מחקר הדוקטורט שלי עוסק באותם גורמים שתורמים לשביעות רצון ואושר ול-well-being. אנחנו יודעים שמערכת החינוך היא אחת המערכות שסובלת הכי הרבה ממצבי לחץ, דוחק, שחיקה, בשל העומס הגדול המוטל עליה, ובשל העובדה שהיא אחראית לחנך את הילדים שלנו, את הדור הבא שינהיגו את המדינה שלנו. ולכן פיתחנו מערכת שלמה של תוכניות דיגיטליות שאמורות למעשה לסייע לצוות ההוראה, למורים, להפחית את רמת קודם כל השחיקה שחלק מהמורים חווים, להתמודד טוב יותר עם מתח, חרדה ולחץ, ולשפר את רמת ה-well-being. כל תוכנית היא תוכנית מותאמת אישית בפלטפורמה ייעודית שפותחה עבורכם. כל התוכניות שלנו נמצאות במאגר גפן. אנחנו עובדים עם מנהלים להקנות להם מיומנויות, לעבוד עם צוותי חינוך הוראה. אנחנו עובדים בדרך היברידית עם בתי הספר, כך שאנחנו גם מעבירים סדנאות, אבל גם כל איש צוות מקבל פלטפורמה דיגיטלית שבזמנו החופשי, בזמן שנוח לו ובצורה דיסקרטית מלאה, הוא יכול לתרגל, לרכוש כלים ולשפר כל מה שהוא רוצה, הן בתפקידו האישי, כאדם, כאיש משפחה, כהורה, כבן זוג, אבל הרבה מאוד מיועד לבית הספר, במערכת החינוך, בעבודה עם ילדים. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו, לבחור את התוכנית מתוך מאגר גפן, ולהתחיל לעבוד איתנו כמו הרבה אחרים כבר בתחילת שנת הלימודים. בואו נתראה.